קוף. בוא נעשה לכובע שלי. לכובע שלי 3 פינות. 3 פינות לכובע שלי, לא היו 3 פינות, היו 3 פינות. לא היה זה הכובע שלי, לכובע שלי 3 פינות. עכשיו קוף. איך עושה קוף? מה ששרה מקודם. הילדה. אבל תשבי ותשאירי לה, מדבר לא שמע אותך שר. הילדה הכי יפה של הבן. עיניים. לולה הכי יפה בגן. בצמא. נו. הילדה. הופלה. צ'יקי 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 צ'יקי. בואי נעשה לך קוקו, אבל בואי. אמא. בבא. בואי, את הולכת לנסות. רגע, אני אעשה לך קוקו כי זה פוגע לך בזה. בשמחה. תשמע אתה שמחה.